איך מידות טובות, מידות של חסד ונתינה, אהבת תורה ויראת שמיים, אהבת הארץ ובניין הארץ. כן. הביקורים יצריך מחזקים אותנו להתפלל ולצפות לגאולה ולביאת המשיח. ברוך השם, אנחנו נהנים ומתחזקים ממך. יהי רצון לפני השם שתמשיכי להעניק לנו מכל הטוב שיש בך שנים רבות ונעימות. אוהבים אותך מאוד מאוד, רבקה ויוסי, הילדים, הנכדים והנינים. את פה, סבתא? כן. איזה תמונה יפה שלך. כן? מה? איזה תמונה יפה שלך. תראי לי, אמא, וכאן כתוב גם למי. נכון. לאמא ולסבתא היקרים לנו מאוד מאוד, אנחנו מודים לשם שזכינו באמא ובסבתא שמשפיע עלינו כל כך הרבה חום ואהבה ותמיד מקבלת אותנו במאור פנים ובשמחה. התברך בכוחות מיוחדים של נתינה ולב טוב. אנחנו שמחים מאוד להיות בחברתך, אנחנו סופגים ממך מידות טובות, מידות של חסד ונתינה, אהבת תורה ויראת שמיים, אהבת הארץ ובניין הארץ. הביקורים אצלך מחזקים אותנו להתפלל ולצפות לגאולה ולביאת המשיח. ברוך השם, אנחנו נהננו ומתחזקים ממך. יהי רצון לפני השם שתמשיכי להעניק לנו מכל הטוב שיש בך שנים רבות ונעימות. אוהבים אותך מאוד מאוד, רבקה ויוסי, הילדים, הנכנים והנינים. זה יפה, סבתא. מה? זה יפה, אה? מי יש פה? ילדים ונכדים. תסתכלי. אוי, לבנו של עולם. הנה... הנה, או, תסתכל, איזה יפה. מה? קובי נאי למד ומלמד תורה בישיבת בית אורות בהר הזיתים בירושלים ובפסגות, וחוקר בענייני התורה והמדינה במכון חומש, האסטרטגיה היהודית ביחד